אנחנו הגענו להסכמה, ואנחנו נעביר עכשיו תקציב חשוב מאוד. זה תקציב המלחמה, שדואג גם לצרכים של משרתי המילואים שלנו, למשפחות שלהם, לעצמאים ולמשרדי הממשלה ולצורכי הציבור בבריאות, שבו אנחנו מגדילים את תקציב הבריאות ומוסיפים לו מיליארד שקל לבריאות הנפש, צורך גדול וחשוב. מגדיל את תקציב החינוך, תקציב הרווחה, תקציב הביטחון פנים, אבל קודם כל דואג להגדלת תקציב הביטחון, שהוא פשוט חיוני לניצחון וגם לעתיד שלנו. אני רוצה להודות לשר האוצר ולצוותו ולשרי הממשלה שנתנו כתף כאן. אנחנו נצטרך כמובן, אנחנו דואגים גם לצרכים רבים ומגוונים, ואני יודע שגם נדרשה הקרבה לא קטנה, ואני מאוד מודה לכם על ההתייצבות הזאת. נכנסתם מתחת לאלונקה. אני כמובן שולח איחולי החלמה לפצועים ותנחומים למשפחת הנרצחת. אנחנו בעיצומה של מלחמה בטרור בכל החזיתות, גם בחזית הזאת. לא נרפה עד שננצח. תודה. שר האוצר, בבקשה. טוב, ראשית, יחד עם עם ישראל כולו, אני שולח מכאן איחולי החלמה לפצועים בפיגוע ברעננה. תנחומים למשפחת הנרצחת. יש לנו עסק עם רוצחים נתעבים, ואנחנו נלחם בהם בעזרת השם עד חורמה. ביום הזה, חברים, יש לי דבר אחד בלבד להגיד. אנחנו משנים את סדר העדיפויות. אנחנו כאן יושבים סביב שולחן הממשלה בירושלים, ולוחמינו, מפקדינו, נמצאים בצפון, בדרום, ביהודה ושומרון, בלחימה בלתי פוסקת. שינינו את סדרי העדיפויות כדי שידע כל מילואימניק וכל לוחם, ותדע משפחתו, שיש ממשלה שעומדת מאחוריו, שדואגת לו למעטפת שלמה. אנחנו לא נרפה מהדאגה שלנו אליהם, כי זו חובתנו, הם המנוע והרוח של העם הזה עד לניצחון. אנחנו משנים כאמור את סדרי העדיפויות, כפי שציין ראש הממשלה, נותנים מענה למלחמה בחזית ובעורף עד הניצחון, ומטפלים בשלל אתגרי הכלכלה באחריות. אני מודה לראש הממשלה על גיבוי מלא. אני מודה לכל חבריי השרים על שיח ענייני, מעמיק, מכובד ובעיקר אחראי. כזה שמבין את גודל השעה, יודע להיכנס מתחת לאלונקה כדי להביא לעם ישראל רוח גדולה, אחדות, ניצחון והמשך צמיחה ושגשום. תודה.